שלום, היום אנחנו ניצור בפוטושופ ניק תלת מימד. דבר ראשון נפתח דף 300 על 300 פיקסלים, שהוא נלחץ על טקסט פה בצד, צד ימין, נכתוב ניק, ניקח אותו לצד, נסמן אותו, נשים אותו על בולד למעלה, נגדיל אותו, עכשיו נסמן פה בצד שמאל למטה את השכבה, נלחץ קונטרול אליט, לא לעזוב את הקונטרול אליט, וללחוץ מכה שימני למעלה במקלדת, ככה איזה 15 פעם. אתם רואים, זה נהיה עבה. עכשיו זה נראה מגעיל, תכף זה יראה טוב. נלחץ על השכבה האחרונה, שכבה 11, מכה שימני, אפשרויות מיזוג, הולכים לפה, כיסוי וצבע, שמים, אפשר לעשות מרקם גם. עכשיו נלך פה דוגמה לטק 5, מיזוג, כיסוי וצבע, 4, אפשרויות מיזוג, רואים? בקיצור, הבנתם את הרעיון. תודה והמשך יום טוב.